בוקר טוב, צהריים טובים, או ערב טוב, תלוי מתי אתם צופים בסרטון. זה התחיל עוד פעם, כשהסבתות שלנו היו מכינות הכל עם הידיים והלב. אמנם השתדרגנו קצת מאז, אבל הקינוחים של פעם היו ועדיין קיימים עד עצם היום הזה. בפרק של היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים עוגת סברינה קלאסית כמו של פעם. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר עם וף גיטרה נשים שתי כוסות קמח, כף שמרים יבשים וחצי כוס סוכר ונערבל. נוסיף שני שליש כוס חלב פושר ושלוש ביצים ונמשיך בערבול. כשהחומרים מתאחדים נוסיף 100 גרם חמאה רכה, חצי כפית מלח, כפית תמצית וניל ונערבל למסה אחידה. ניתן למסה לתפוח כ-45 דקות עד הכפלת הנפח. נערבה ונוציא את האוויר. נעביר לתבנית, אני השתמשתי בתבנית סיליקון קוטר 22, אפשר להשתמש בכל תבנית אורינג. נחסה ונטפיח שוב עד להכפלת הנפח. נכניס לתנור שחומה מראש ל-175 מעלות כ-20 דקות עד שהעוגה שחומה ויפה. בינתיים נכין את הסירופ בסיר על אש בינונית, נשים כוס סוכר, כוס מים, שני לימונים בשביל הטעם, כפית תמצית וניל, צ'ייסר של רום שזה לא חובה, והוספתי גם כפית תמצית רום. וככה על אש בינונית עד שכל הסוכר נמס והסירופ חלק. נחלץ את העוגה לאחר שהצטננה, אם עשיתם בתבנית סיליקון פשוט לוחצים בעדינות ויוצאת מהממת. נספיג את כל הסירופ בעוגה, לא לפחד, היא שותה ושותה את כל הסירופ וכך תהיה רכה ורטובה. החלטתי לשדרג את העוגה ולהכין גנש דובדבן מ-100 גרם שוקולד לבן ו-50 מיל מחית מדובדבנים שתחנתי. ממיסים יחד במיקרו ומצננים לטמפרטורת החדר, מעבירים לסקית זילוף ומזלפים או שופכים מעל העוגה. נסיים בקישוט קצפת מ-250 מיל שמנת מתוקה וקף פודינג וניל מוקצפים. נוסיף דובדבנים לקישוט. וטאדאם! עוגת סברינה קלאסית ומהממת. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים ותרשמו לי בתגובות איזה קינוח של פעם הייתם רוצים לראות כאן בפינה החדשה הזאת. תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ביי יוש!